מעכשיו גם בנייד. קבוצה המקומית. קשר לשופט ניר ברבור, לא. זה מה שעלה לי, ואני לא יודע לענות לך על זה. הנה, הנה בוקובזה. ליאב בוקובזה עם הנקודות. ליאב בוקובזה חתם הקיץ על חוזה לחמש שנים במועדון. קבי זכתה בגמר החמישי שלה, ניצחון על ויטוריה. הנה בוקובזה. איתה עם הסל הזה. אחרי ששניידר ייכנס, אנחנו נספר סודות מחדר אלבה שם, מה שנקרא, סודות מהספסל. קזינס, הנה עובדיה, היידה עובדיה! כל הלהקה. וייסמן. זה הולך לעובדיה, חמש שניות לזרוק, עובדיה קולע גם את זה! בינתיים, השלשה הזאת נכנסת, ברכות לאיתי שניידר. נשים. והבור מיד ייכנס, אולי גם הוא יצטרף לחגיגה. שניידר עם עוד שתיים. אנחנו עם חמש הנקודות של איתי שניידר. גואטה אין צעדים, יש לך של מינץ. מחתי, ריבאונד של לוטטי. עוד ניסיון למצוא שם את באבור, זה נכנס לאלון באבור. טוב, הרעיון כזה עוד לא היה לנו בליגת העל. קודם כל, חבר'ה, ממה הכי נהנתם? נהננו מלשחק פה עם כל החבר'ה הבוגרים, ואנחנו לא רגילים לזה, ועם כל הקהל והאווירה, והיה מאוד מרגש והיה כיף נורא. קיבלו אותנו פה מתחילת שנה ומנסים לזמן אותנו כמה שיותר שנשתפר. מאמינים בנו כל הזמן, נותנים לנו כמה שיותר שופרים כדי שנגיע לרגעים האלה ונחווה אותם. אנחנו מודים להפועל חיפה, משפחה גדולה, ואנחנו רק רוצים להמשיך לעבוד קשה ולהגיע פה כל יום לעבוד יותר קשה. מי באמת נתן לכם יותר ביטחון? המאמנים, השחקנים לאורך המשחק? שחקנים, שחקנים נתנו לנו הכי הרבה ביטחון. מה הם אמרו לכם? במהלך כל המשחק, גם באימונים, גם במשחק, הם פשוט מרימים לנו את הראש, אומרים לנו כל הזמן להמשיך לחייך, והם איתנו כל הדרך. הם אמרו לנו לענות, לענות. מה עתידי צופן לכם? מה אתם רוצים לעשות שתהיו גדולים? לקחת אליפות. לקחת אליפות, מה? להגיע כמה שיותר רחוק. אנחנו פה ארבעה חברים שמאוחדים מאוד, ואנחנו מפרגנים אחד לשני, וכל סל של השני כאן זה היה בשבילנו מרגש, והחלום זה להיות בקבוצה גדולה ביחד, יורו ליגה NBA, מה שיהיה, אבל ביחד, כל הדרך. להישאר בהפועל חיפה או שיש חלומות גדולים יותר? חלום הוא להמשיך בהפועל חיפה, ומה שיהיה. תודה רבה חבר'ה, הייתם מדהימים, תודה רבה. תודה רבה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.